שלוש, ארבע, ו... שלום לכם, אשריכם שאתם לומדים. יצחק אבינו הוא מיוחד. הוא שתקן גדול, אבל הוא עושה הרבה. אהרון לא מוצאים הרבה שהוא מדבר, אבל הוא מסר נפשו על קידוש השם. העולם שלו הוא עולם פנימי, הוא לא עולם חיצוני. כמובן, גם עולם חיצוני זה טוב, אבל הכי חשוב זה עולם פנימי. נזכה כולנו ללכת בעקבותיו. חג שמח.